היי שני. הילה! יו, את לא מבינה איזה בוקר היה לי? איזה? כאילו, הכי בואי נעשה את הבוקר, בואי נתכנן את הבוקר ונעשה דברים הפוכים לגמרי. ניתן לזה תכננתי להתחרבש. יוגה, תכננתי עבודה, ולא, בסוף מצאתי את עצמי בבאר שבע, מסיעה את הבן שלי החייל כי הוא פספס את הרכבת. כל הכבוד לאמא. מה זה בוקר? חבל על הזמן, אבל כיף, כיף, אהבה, זכיתי שעה וחצי עם יונתן, תענוג. ואיך אמרנו היה הבוקר שנדבר היום. שלך, הילה? שלי היה רגיל, מה שתכננתי קרה, לא נעים לי, אבל לא היה לי בלת"מים יותר מדי, חוץ מקצת פקקים בבוקר. אבל באמת אמרנו שנדבר היום על אהבה, רק אהבה מסוג אחר. נכון, כי אהבה יש לנו בשפע, יש לנו לילדים שלנו, ויש לנו לעבודה שלנו, ויש לנו לחברים נהנים. שלנו ולכל מהמם. הסביבה. ומה קורה עם עצמנו, איפה אנחנו נמצאות בתוך המעגל הזה של החיים שלנו, נכון. ומה יש לנו לחדש בעצם על אהבה עצמית, עם כל מה שאנחנו שומעות מכל הכיוונים. קודם כל זה מהמם ששומעים מכל מקום, נכון? על אהבה עצמית. אני חושבת שזה נפלא. וגם אני חדשה בעולם האהבה העצמית האישית. אני חושבת שזה משהו של העשור האחרון, שלא היה שם לפני זה, ואני חושבת שהדגש שלנו יהיה מכוון לקהל שלנו, לנשים סביב גילאי 40, אימהות, עובדות, כמונו, נכון? כמונו, שיש להן המון משימות ומפזרות אהבה בכל מקום, ואנחנו רוצות לעזור להן ולהזכיר להן שיש עוד מישהי שצריכה לקבל אהבה. כי מה את רואה בעצם בסביבה שלך, אצל נשים, מה קורה? אצלי אני יכולה לומר לך שהשבוע, ואנחנו לא התחלנו אותו מזמן, אבל השבוע בטיפולים שלי, משהו כמו 80% מהנשים רוצות לאהוב את עצמן יותר. עכשיו, אני מטפלת בנשים אחרי גירושין או בפרק ב', וכמעט כולן בטווח הגילאים הזה שלנו. והן אומרות, אני לא אוהבת את עצמי מספיק, זה משהו שחוזר על עצמו שוב ושוב. ככה שזה נושא שצריך להתייחס אליו, כדאי כי להתייחס מה? אליו. כי בעצם פרק מהזמן בעצם בחיים שלהם, הם לא היו בשביל עצמם. נכון. הם התחתנו, הם הביאו את הילדים, בנו משפחה, בנו קריירה, וכשמשהו מתפרק, או כשאיזושהי זרוע כאילו ניתקת מתוך המערך של החיים, אנחנו פתאום מבינות, רגע, אבל מה שאמור להחזיק לי את זה, זה לא אותה זרוע שנתקעה לי מהחיים, אני צריכה להחזיק את עצמי, ויש פה איזו תובנה שמגיעה הרבה פעמים סביב הגילאים האלה, נכון. שלא תחזקתי עד עכשיו את האהבה העצמית, והייתי תלויה בהרבה דברים אחרים שיאהבו אותי מבחוץ, וכשאחד מהם ניתק מהמערכת, אז יש לנו פתאום חסר, ואנחנו מגלות שהיסודות שלנו לא נבנו בצורה חזקה. נכון מאוד. בנינו את מגדל מתייחסת, בעצם על יסודות חסרים. את מטפלת באמת באנשים שמגיעים, את מאמנת אנשים שמגיעים אחרי משבר. אני מטפלת באנשים שמגיעים אחרי גירושים. המקומות האלה של הכישלונות, או אובדן מישהו מבחוץ שהיה אומר לי כמה אני מדהימה, במקרה שלי שאבא שלי נפטר, פתאום היה, נכון. בוא, מי יגיד לי שאני הכי יפה בעולם? אבל כל החסכים האלה שמתעוררים, או השינויים האלה שקורים, פתאום מערערים את היסודות. ועכשיו ממש. צריך להתחיל ולהגיד, אוקיי, לקייגו יש שיר, Who's gonna love me now? Who's gonna love me? וואו. שיר אני לא מעולה. מכירה, אני מכירה? כן? אני אשלח לך, הוא מדהים. והוא תשלחי, באמת אנחנו נשלח אומר, גם בקבוצה. השיר אומר, שמי אוהב אותי עכשיו, עכשיו שכל זה קרה. זה עכשיו שקרה לי משהו, עכשיו שאיבדתי משהו, עכשיו שנכשלתי כישלון מפואר בנישואים, בקריירה, פיטרו אותי מהעבודה. ומה עכשיו? מי אוהב אותי עכשיו? מי יגיד לי שאני מצוינת עכשיו? מדהים. מדהים. אז באמת זה משהו שאנחנו רואים הרבה אצל נשים, אגב, זה משהו מאוד מאוד נשי, שיש נטייה מאוד לנשים, עד גילאים מסוימים, להיות מאוד מאוד בשביל אחרים, בשביל הסביבה, להקריב, וזה בסדר, ואני אשאר בבית, וזה בסדר, לא נורא, אני קצת הזנחתי את עצמי, אבל הילדים בסדר, ויש אוכל בבית, ובעלי בסדר, והקריירה מתקתקת, והכל בסדר, ואני מחזיקה הכל בעשר ציפורניים, ומגיע שלב שגם בלי משבר, דברים נפרדים מאיתנו, הילדים גדלים, ומשתחררים מאיתנו, ויש בגילאים מאוחרים יותר, אני רואה את זה גם על נשים שיוצאות לפנסיה, ואין הרבה את מה להחזיק, ונוצרת מין ריקנות, ובאמת כשאנחנו בונים מגדל,
מאוד מפואר, אבל בלי יסודות מאוד מאוד חזקים, היסודות לא יכולים להחזיק לנצח אותנו, נכון. כשמשהו קורה. נכון. אני חושבת שזה יפה, אבל שאנשים שבאמת, כמו שאמרת, אוהבים את הילדים שלהם, ונותנים לילדים, ונותנים לבני הזוג, איפשהו הם גם לומדים לאהוב את עצמם. כי ברגע שאתה אוהב מישהו אחר, אתה לומד קצת לאהוב את עצמך. הם עדיין צריכים, כדאי להם לעשות את הכוונון הזה, ולשנות את מושא האהבה פנימה, אבל זו כבר התחלה טובה. מי שבאה והיא אוהבת נורא את הילדים, היא במקום טוב, יש מה לעבוד וזה הרבה יותר פשוט, כי את יודעת כבר איך לאהוב. נכון. השאלה, אם, כאילו יש פה מין ביצה ותרנגולת, אני הרבה פעמים אני רואה את זה, שיש איזו נטייה להעניק, בשביל לקבל איזשהו פידבק מהסביבה שאני טובה, שאני בסדר, שאני אהובה, שאני אין עליי בעולם, ואני כאילו צריכה מאוד לקבל את זה מהסביבה בשביל להרגיש את זה. השאלה אם אין אפשרות לייצר את הדבר הזה, גם בלי האובר נתינה, גם בלי השירותיות יתר הזאת שאנחנו הרבה פעמים נקלעות לתוכה, ובלי התחושה הזאת של וואו נתתי ורגע שנייה, אולי הפידבקים מהסביבה כבר לא מספיקים לי בשביל באמת להרגיש, כי כל עוד אני לא מייצרת את זה לעצמי, אני אולי גם לא ארגיש שאני מספיק טובה ומספיק אהובה ומספיק באהבה עצמית ומספיק מוערכת אז זאת אומרת באמת. שגם אם הסביבה נותנת פידבקים, אולי זה לא מספיק, וגם אם יש חלילה שינוי, כמו אובדן או גירושים, אז בכלל אין עכשיו את הסביבה שתעניק, אז מה קורה נכון, עכשיו? מדברים על זה שאהבה עצמית אנחנו יכולים ללמוד באמת או מבחוץ פנימה, שזה לקבל פידבקים סביבתיים, או גם יש דברים שאני יכולה לעשות בעצמי, שאנחנו בטח נדבר עליהם בפרקים הבאים, או מבפנים החוצה, עם עצמי, על האמונות שלי, אם אני מצליחה לשבת ולעשות מיינדפולנס, או לעשות כל דבר אחר שמחבר אותי לעצמי, זו גם דרך, יש דרכים לאהוב את עצמנו יותר. יש דרכים, יש יש דרכים, וזה דרכים. באמת, הם יכולים להיות מהבחוץ פנימה, זה נכון בפעולות שאנחנו עושים, וזה יכול להיות ממש הרגלים מחשבתיים שהם שונים, שזה מאוד מאוד לא קל לעשות אותם, אבל ככל שנקדים לעשות אותם ונתחיל להתאמן עליהם, הם באמת יוכלו להתאמה נכון. בצורה טובה יותר. את אז שלחת לי פעם סרטון שאת חייבת לשים בקבוצה, את זוכרת? של האישה כן, המהממת הזאת שעומדת מול המראה ואומרת לעצמה כל בוקר, איזה יפה את. אני סרטון אשים את מדהים. הסרטון ואני גם אספר עליו קצת, זו אישה מאוד מאוד צבעונית, והז'קט שלה כזה בצבעים, ועם ורוד וצהוב, והיא מדברת בצורה כזו מאוד מאוד נחרצת וחדה, ואי אפשר להתעלם ממנה, וכשרואים את זה אומרים, וואי איזה מצחיקה היא שהיא עושה את זה, אבל באמת מי שלא קמה בבוקר, ואומרת לעצמה בבוקר, את מהממת, את חכמה, את מוצלחת, וזה משהו שהוא בהתחלה יראה לנו נורא מזויף, ולא אמיתי, וקצת וואנאבי כזה, וכאילו מי אני שאני אגיד לעצמי, ואנחנו נורא נורא אוהבות כזה להצטנע, ושאחרים יגידו עלינו ולא נגיד את זה על עצמנו, אבל מי שלא תעשה את ההרגל הזה בבוקר, מפסידה אהבה עצמית ברמה מאוד מאוד נכון, גדולה. זה בדיוק מבחוץ פנימה. לא נכון, צריך שמישהו יעמוד מאחוריי ויגיד לי במראה שאני מסתכלת, וואו איזה מהממת את. אני רואה, יש לי עיניים, אני רואה שאני מהממת. ואני גם נכון, אני אבחר על מה אני מסתכלת כדי להיראות מהממת בעיני מהמם, עצמי, נכון, ואני אגיד לעצמי שאני מהממת. את יודעת גם ההבדל, תמיד שואלים מה ההבדל, מה ההפך מאהבה. וההפך מאהבה, אנחנו כבר למדנו עם השנים שזה לא שנאה, זה אדישות. נכון, וואו, ולהיות אדיש כלפי עצמי, זה אומר לא להסתכל במראה ולהגיד לעצמי איזה מהממת אני. זה אומר לא להגיד לעצמי, וואי, איזה יפה, יצאו לי הציפורניים, או איזה טוב היה הטיפול עכשיו בקליניקה. באמת, אני מרגישה שעשיתי עבודה. אם אני לא עושה נכון, את זה, אני אדישה כלפי עצמי. ואנחנו לא רוצים להיות אדישים כלפי מישהו שאנחנו אוהבים, נכון? את לא תהיי אדישה כלפי יונתן שצריך עכשיו טרמפ לבאר שבע. נכון, נכון, וגם אני חושבת שאנחנו אנחנו מאוד רוצות לקבל את הפידבקים מהסביבה, אבל אני חושבת שגם הפידבקים מהסביבה הם קצת מראה של מה שאנחנו משדרות כלפינו. אם אני אשדר לילדים שלי, שאני חזקה וחכמה ומוצלחת וטובה, הילדים שלי יסתכלו עליי בעין הזאת,
נכון, אנחנו כאילו גם קצת מפספסות את הפרט הזה, שאנחנו מצפות שעל סמך כלום תהיה נכון. הערכה הזאת, ואז כשזה לא מגיע אז אנחנו מאוד מאוד בנתינה, ומאוד מאוד משקיעות, ומאוד מאוד נותנות, אבל אם אנחנו לא משדרות את זה החוצה, יהיה קשה מאוד גם לנו להאמין לזה, וגם לאחרים לתת את זה עלינו. זה ממש נכון. יש את המשפט הזה שאומר, אני לא זוכרת איך אומרים אותו במרוקאית, אבל הפירוש הוא, אל תגידי לבעלך שהשמנת, הוא לא שם לב. זאת אומרת, אל תגידי לו, מה, השמנתי? להפך, תגידי לו, איזה טוב אני נראית. זה בערך אותו הדבר, ואז באמת, את יודעת, אני אוהבת את עצמי, אני מרגישה שאני נראית טוב, הסביבה רואה אותי כמישהי שנראית טוב. מעולה, מעולה ממש, מעולה. שווה לנסות. שווה לנסות. אז באמת את הפרקים הבאים אנחנו נקדיש לאיך עושים את זה בעצם, ומה אנחנו יכולים ללמוד על עצמנו באמצעות דברים שאנחנו רואים בחוץ, ברשתות החברתיות, אצל אנשים אחרים, ואיך אנחנו יכולים לעשות את זה אפילו טוב יותר, כן. ואיך אנחנו יכולות ללמוד על עצמנו, באמת מה החוזקות שלנו, על מה כן להסתכל, ומה אפשר לשחרר ולשים בצד, כי כמו שאת אומרת, אנחנו לפעמים מדגישים את הפגמים שאף אחד אחר לא רואה מבחוץ. כן, ולמה אנחנו עושים את זה באמת? זה נורא מוזר שחושבים על זה. אבל חשוב להגיד שגם אנחנו מדברות על זה, ואנחנו מאוד בתוך זה כבר הרבה מאוד שנים, ועדיין יש ימים בבוקר לא, ברור. שאני ועצמי לא מסתדרות בכלל, וזה נכון. בסדר וזה נורמלי, אבל את ובשביל זה יודעת מה יש גם אומרים? פודקאסט מוקלט שאפשר כל פעם לשמוע. אז אנחנו תמיד אומרים שהאימון אף פעם לא נגמר. אף פעם לא נגמר. אף פעם לא נגמר. אנחנו אף פעם לא מגיעים לסוף. אנחנו אף פעם לא מגיעים ל100% שלנו, אבל אנחנו כן משכללות את עצמנו, משתפרות, עושות את זה טוב יותר. אז גם לתרגל עין טובה, אולי באמת זה לא יהיה קל בהתחלה, ואולי גם עוד חודשיים אנחנו לא באמת נהיה ב100% שלה לראות את מה שטוב בנו, ואולי גם עוד שנתיים זה לא יקרה. אבל כן. להיות כל הזמן בהשתכללות הזאת של לראות קצת יותר ליצור טוב וקצת יותר הרגלים. טוב, ובאמת גם להשתכנע בזה, ולדעת שזה נכון, זה שם, הרי אנחנו לא מציעות דברים, הדברים הם שם, לפעמים צריך לחפש אותם, אבל הם שם. את ראית את האתגר היה עכשיו את הטרנד הזה של 2016, כן, ראיתי, לא מצאתי תמונה. מעניין איפה כל שהכריח התמונה. אותנו לחפש אחורה, וחיפשתי 10 שנים אחורה את התמונות ששמתי בפייסבוק, וכל התמונות ששמתי בפייסבוק היו שלי עושה ספורט. זו הייתה השנה כנראה הכי ספורטיבית שלי, כל התמונות, אני עם בגדי ריצה, במרתונים, בריצות, במאמנת, כדורשת, וזה הייתי פצצה, הייתי 10 קילו פחות ממה שאני עכשיו, כל הכבוד. ואני מסתכלת, ואני אומרת, וואו, איזה פצצה הייתי. אם הייתי מחזירה את עצמי 10 שנים אחורה, את חושבת שחשבתי שאני פצצה? בטוח לא. לא חשבתי שאני פצצה, זאת הסיבה שהרעבתי את עצמי למוות, ורצתי בלי סוף. נכון, היה בסדרה של נועה שהיה את המקום, מקום שמח, נכון, אז היה את המונולוג הכל כך יפה הזה של טיקי דיין, שהיא אמרה, וכשהייתי יפה לא ידעתי שאני יפה. כשהייתי יפה, לא ידעתי שאני יפה. וזאת בדיוק זה. תזכורת שלי, שמתי לי תזכורת, שאני לא צריכה לחכות ל-2036, נכון? כדי להיזכר שהייתי יפה וחמודה היום את ב-2026. הכי יפה שלך היום. היום אני הכי יפה שלי. זה הטופ. זה הטופ של היום. אז מה נאחל? נאחל לכולנו לאהוב את עצמנו, כמו שאנחנו אוהבות את הילדים שלנו, או את החברות הטובות שלנו, להיות הטובות לעצמנו, ולזכור שכשאומרים ואהבת לרעך כמוך, זה בא ממקום שאת עצמנו אנחנו כבר אמורים לאהוב, ואז לאהוב את האחר, כי את עצמנו הרי ברור שנאהב. אנחנו קצת שוכחים את זה לפעמים, ומאוד אוהבים את האחר, אבל כמוך זה הדבר הראשון, זה הבסיס. תראו את עצמכם בעיניים טובות, ואנחנו נהיה פה גם שבוע הבא, עם כלים קצת יותר פרקטיים, היום ככה זה היה מבוא לאהבה עצמית, ולמה? אבל תשארו שבוע הבא, כלים פרקטיים, איך אנחנו רואות את עצמנו, מה אנחנו יכולות לעשות אחרת, ואיך אפשר לחזק את היסודות, שעליהם בסופו של דבר אנחנו בונים את הכל, את הבית שלנו, את הקריירה, את החברים, את המעגל המשפחתי הגדול שלנו, הכל נבנה על היסודות האלה, ואם הם לא יהיו חזקים, כן, זה לא יחזיק מעמד. נכון מאוד. אז תגידו שלום לאישה במראה, the woman in the mirror, ותגידו לה כמה היא יפה היום. לגמרי.